הכל בסדר? שומעים מצוין, רק תדליקי רגע. אוקיי, מעולה, יופי. יופי, תודה רבה, צוריאל, תודה רבה. ברוכים הבאים לכל מי שנמצא איתנו כאן הערב. באמת אני שמחה ומתרגשת לערב הזה, אני מקווה בעזרת השם שתפיקו את המרב. יש לנו נושא ככה משמעותי מאוד, הורות מאושרת בלי עונשים. למה היא מאושרת? איך היא יכולה להיות מאושרת בלי עונשים? יכול להיות שיש משפחות שגם ככה לא מכירים עונשים, אבל יכול להיות שהרבה אנשים יגידו, מי מאושר בדיוק? הילד שהוא בהפקרות, שעושה מה שהוא רוצה, שעושה מה שבא לו, מה מאושר כל כך בזה? איך יכול להיות בלי עונשים בכלל? ועוד להגיד שזה מאושרת, איזה הורות מאושרת יש פה? כי אם הייתי בעצם, אבל אולי עוד לא נדבר על זה, אני רוצה כן לדבר קצת על שליטה, שיש הרבה טעויות סביב שליטה של הורים, וזה אחת הבעיות שאני רואה בעומק הכי שורשיות והכי בעייתיות במערכת הזאת בין הורים לילדים. מצד אחד שליטה זה דבר כאילו חיובי, כי נראה לנו שאז אנחנו שולטים במצב, אבל שליטה זה לא מה שאנחנו רוצים, הורות. אנחנו רוצים, וזה כל ההורים בסופו של דבר רוצים, רק קצת מתבלבלים, זה בלבול קטן וכל כך משמעותי. אנחנו רוצים להיות משפיעים, אנחנו רוצים להיות מחנכים, אנחנו רוצים להיות משמעותיים, אנחנו רוצים שהילדים ישתפו פעולה, אבל לא דרך שליטה. לא, זה לא ילך בצורה הזאת, זה פשוט לא ילך. ובואו אנחנו ככה, אם שמתם לב, ישר צוללים, אני מקווה שכולם מצליחים גם לשמוע וגם לראות ולהתחבר. אני סומכת עליך צוריאל שאני אדע אם לא, אז אני אפסיק לדבר, אבל בינתיים אני ממשיכה כרגיל. לא, בינתיים זה מצוין, זה בסדר גמור. מצוין. אז שיטות החיבורים פונות, ישפר עמדה, יצא, ייכנס וזה יסתדר. מצוין, יופי, תודה. באמת זה אחד הדברים המדהימים, באמת פלאי הטכנולוגיה הזאת, שאני רואה איך הורים יכולים להתחבר ולעשות עבודה, בלי להיפגש אפילו פנים אל פנים, ולראות ולשמוע, ובאמת לעשות תהליך עמוק. זה מרגש אותי כל פעם מחדש. פעם חשבתי שאפשר רק כשנמצאים ונפגשים, ויש אנרגיות אנושיות כאלה, והיום אני באמת רואה כמה הורים נכנסים לעומק התהליך, דרך המדיה, פשוט דרך האינטרנט, דרך הסרטונים, זה נפלא מאוד. אז בואו נראה, אני בעצם רוצה לשאול אתכם, עונשים, צריך, לא צריך, חייבים, לא חייבים, זה טוב, זה לא טוב, זה נכון, זה לא נכון, אולי תגידו אתם, מה אתם חושבים? אשמח לשמוע, אני מסתכלת פה על המסך, אשמח לשמוע תשובות, מה נראה לכם? צריך עונשים או לא צריך עונשים? אפשר בלי עונשים, חייבים עם עונשים? הכותרת קצת כבר מגלה שזה בלי, אבל בואו נראה בלי הכותרת שלנו. מה אתם חושבים על עונשים? או הנה חוסך שבטו, שונא בנו. מה זה אומר חוסך שבטו, שונא בנו? כן, אביטל אומרת צריך, אלי אומר חוסך שבטו, שונא בנו. צריך את זה, יעל אומרת. צריך. אוקיי, אני רואה הרבה תשובות שחושבים שבאמת צריך עונשים. שלא עצבו אביו דוד המלך, נכון, הלוואי ויכולנו בלי, אז אני רואה שבאמת אנחנו, אם העונש תוצאה ישירה של המעשה, אז זה מלמד את הילד שיש השלכות למעשיו, זאת אומרת צריך עונש, תוצאה ישירה למעשה שלו. הנה בשעת הדחק, בקיצור אני רואה שכל מי שענה בעצם מצדד בצד העונשים, שמאל דוחה וימין מקרבת, זה ככה, אבל עדיין חושבים שצריך עונשים. אז בואו נראה קודם כל למה חושבים שצריך עונשים. בואו נלך בקטע של העונש. עונש יש לו שתי יתרונות מרכזיים. היתרון הראשוני, והוא חשוב מאוד, הוא עוזר, הילד עשה מעשה חמור, וההורה כועס, מעניש, ומה זה עוזר לו?
זה עוזר ככה להורה להוציא את הכעס שלו, זה מין צנתור כזה, עונש זה סוג של צנתור כזה, חכה, אתה תקבל על זה, זה לא יעבור לך חלק, ומותר להורים לפרוק. השאלה היא, מה זה מועיל? מה זה מועיל עונש? יצא לכם פעם, כשנתתם עונש, אתם יכולים לזכור פעם, שנתתם עונש והוא הועיל, לא לאותה דקה, כי אקדח ברקה מועיל מאוד, ברגע שתעמדו ככה עם הילד, הוא יעשה כל מה שתרצו, אלא שזה הועיל באמת לטווח הרחוק, זאת אומרת שזה באמת היה משמעותי, או מה שבדרך כלל עונש עושה, הילדים לא רוצים לקבל עונש, במיוחד אם זה עונש ככה משמעותי, למשל לא תצא כמה ימים מהבית, לא יהיה לך מחשב, לא יבואו אליך חברים. פעם נכנסתי לאיזו קבוצה ואמא על המפגש הראשון אמרה לי, אולי יש לך עוד רעיונות, אצלי עד סוף אוגוסט הכל סגור. זאת אומרת, העונשים כבר עד סוף אוגוסט מכסה מלאה. אז מה עושים? מה עונש עוזר? שהילד לא יעשה שוב את המעשה לפני אבא או לפני אמא. זאת אומרת, לא שהוא באמת יפנים את הערך שלא עושים את המעשה הזה, אלא הוא ייזהר מאוד לא להתאפס, כי הוא לא רוצה עונש. אז הוא לא הבין, הוא לא באמת קיבל פנימה שמה שהוא עשה זה לא נכון, זה לא טוב, זה לא רצוי, אלא הפחד מהעונש באמת יגרום לו אולי כן לעשות את זה בסתר, אבל מאוד יתאמץ מה שהוא ישקיע זה בלא להתאפס, שהם לא יראו, שהם לא ידעו, זאת אומרת ייצור לו איזשהו פחד, שייצור איזשהו מרחק בינו לבין ההורה, והוא לא יעז לעשות את זה. השאלה אם זה מה שאנחנו רוצים שיקרה במערכת הזאת בין הורים לילדים, זה לא כל כך ילך כך. מה שאנחנו בעצם השיא של חינוך, ככה עומד למול עיניי, השאיפה שהיינו רוצים להגיע אליה, זה יעקב אבינו יוסף הצדיק. מה קרה שם עם יוסף הצדיק? יוסף עבר כל כך הרבה טלטולי דרכים, כל כך הרבה קשיים, אחים מכרו אותו, ועם הישמעאלים, והבור, ובאמת מסכת חיים של שנים מטלטלות, קשות, הוא לא יודע בכלל אם מחפשים אחריו, הוא לא יודע איפה אבא שלו, הוא לא יודע איפה המשפחה שלו, אין לו קשר, אף אחד לא שלח לו וואטסאפ, מייל, אפילו לא איזה פייסבוק, שאבא מחפש אותך יוסף, שום דבר, בעצם משפחת, לא יודעת, היום עושה את זה רווחה, או אני לא יודעת מה, ובסופו של דבר כשהוא מגיע לאיזשהו מעמד בבית פוטיפר, וככה הוא כבר זה, ואשתו רוצה אותו, אשתו של פוטיפר, יש את פוטיפר, והוא ככה מגיע רגע לפני החטא, מה עוצר אותו? דמות דיוקנו של אביו בחלום. איפה אבא שלך? שנים לא ראית אותו. קודם כל הוא לא ייתן לך עונש, הוא לא יודע, הוא לא ייתן לך גם פרס, הוא לא כאן. מה עכשיו? זה מה שעוצר אותך מהחטא ברגע האחרון. דרך אגב, יש מפרשים דמות דיוקנו של אביו בחלון, שהוא עבר חלון וזה היה כמו מראה, והוא ראה בעצם את עצמו, וזה הזכיר לו, זה אותו רעיון, זה הזכיר לו את אבא שלו. במילים אחרות, הזיכרון של אבא לא נותן לו לחטוא, זה פשוט ידוע, מדהים. אני בן של אבא כזה, לא יכול, לא מסוגל לחטוא, אני לא יכול. זהו, עד כאן. אנחנו רוצים חינוך שייכנס ככה ב-DNA, בעצמות, במערכת של הילד, חינוך ערכי כזה, שהוא לא יכול לחטוא, מחינוך מבית כזה, מאמון כזה שנתנו בי, נטעו בי, מכל הערכים שנתנו בי, אני לא יכול אחרת. וזה אומר חינוך באמת שורשי אמיתי, בלי איומים ובלי פחדים ובלי עונשים ובלי כל הסנקציות וכל הדברים האלה. אני יכולה לענות לחוסך שבטו שונא בנו, זה נושא בפני עצמו. יש פירוש חסידי שאומר, אנחנו מדברים פה הרבה על השייכות, לא בשיעור הזה הערב, אבל הרבה אני מדברת על השייכות, כמה זה משמעותי לילד השייכות. חוסך שבטו, חוסך שבט, שבט זה השייכות, זה השבט שלנו, חוסך מהילד את השייכות, שונא בנו.
זאת אומרת, זה לא שבט מה שאנחנו חושבים המקל הזה, אלא מישהו שלא נותן לילד שלו הרגשה של שייכות, של קרבה, של משפחה, של אהבה, של חסד, של רחמים, של כל מה שקשור בחיבור הזה של השייכות בקשר. אז בואו נראה, אוקיי, הבנו שעונשים לא באמת עוזר, אני מקווה שהבנתם. מי שעדיין חושב שזה עוזר מוזמן להרים אצבע. אני אישית, ברוך השם, יכולה להגיד שזכיתי לגדל 11 ילדים, ברוך השם, אני לא זוכרת את עצמי נותנת עונש בחיים, אבל פה מיד זה לא אומר שיש הפקרות. כי מיד אנשים נבלים, הורים נבלים, אוקיי, אז עכשיו אני צריכה לבלוע כל צפרדע שהם ירצו, כל דבר שהם זה, אין לי סנקציות עליהם, אין לי מה להגיד להם. אז בואו נראה מה כן, עונשים לא, מה כן, בואו נראה על מה אנחנו כן מדברים. אז יש שתי נושאים שהם באמת האפשרויות שלנו. הראשון זה תוצאה טבעית. מה זה אומר תוצאה טבעית? תוצאה טבעית היא בעצם בטבע. זה בטבע כמו שזה נשמע. זה לא קשור אליי. זה משהו שקורה בטבע. אז מה הקשר שלי? מה הקשר שלי למשהו שקורה בטבע? אז בואו ניתן קצת דוגמאות לתוצאה טבעית שנבין מה זה. למשל, ילד מתנדנד על כיסא או על מקום מסוכן, ואמא, אבא אומרים לו, תיזהר, אתה תיפול, תיזהר, אתה תיפול, אמרתי לך, אתה תיפול, תיזהר. הילד ממשיך להתנדנד, והתוצאה הטבעית יכולה להיות גם שהוא לא ייפול, אבל פה הייתה תוצאה טבעית, הוא נפל. מה אומרים ההורים? מה עושים? מה הם אומרים? אתם מוזמנים לכתוב. מה אומר ההורה? כשהוא אמר לו תיזהר, תיזהר והוא נפל. אמרתי לך בדיוק, אמרתי לך, הרי הכל עוד מהדהד, אמרתי לך. ואז מה הילד עושה הלאה? מה אכפת לי? בכלל לא כואב לי, והוא חוזר להתנדנד או חוזר לעשות את אותו מעשה שהוא עשה. כאן בתוצאה טבעית, מה שאנחנו רוצים זה בעצם לעשות את הדבר שהכי קשה לנו כהורים. קודם קצת הזכרתי את העניין של שליטה, וכאן זה בא לידי ביטוי. לקחת את כבוד קדושתנו ולשים אותו בצד. זה כל כך קשה, כי כל כך בא לי להגיד את אמרתי לך את זה, או אמא תמיד צודקת, או אם היית שומע לאבא זה לא היה קורה, אמרנו לך ללמוד למבחן, ולא למדת מה הפלא שקיבלת ציון כזה, אמרנו לך שאם תתנדנד והנה כואב לך וכמה חבל, אבל הילד לא באמת לומד, כי זה שוב נכנס למערכת הזאת שביני לבינו, בין ההורה לילד, מה אכפת לי, לא אכפת לי, דווקא אני אעשה, או אתם אשמים, לא הכנתם לי, לא למדתם איתי, לא עשיתם לי, אני רעב כי לא נתתי את האוכל שאני רוצה, או כל מיני דברים כאלה, שלא באמת מקדמים אותו לאיזשהו מקום של העצמה. אז אנחנו באמת רוצים לגלות את התוצאה הטבעית, היא לא תמיד קורית, זה לא בהזמנה, זה בטבע, אנחנו לא יכולים, אין לנו שום שליטה על זה. מה שאנחנו יכולים רק זה להבין כשזה קורה, שיש לנו פה מכרה זהב. ואנחנו צריכים רק לא לקלקל. לא לקלקל, זה אומר שכשזה קורה, אני יכולה להיות באמפתיה לילד. למשל, כואב לך נפלת, אני אהיה איתך בכאב, בוא נראה מה אפשר לעשות. אמרתי לך ללמוד למבחן, עכשיו מה יכולה להיות התוצאה הטבעית שילד שלא לומד למבחן? ייכשל? לא. יכול להיות שבדיוק הלך לו בפוקס למבחן התבטל, והנה הוא עשה כיף, או שהוא ממש ילד מוכשר ובלי ללמוד בצ'יק, הוא עשה את המבחן הזה, הוא בכלל לא זקוק לזה. אין לנו שליטה על זה, ויכול להיות שהוא לא למד והוא ייכשל. עכשיו כל כך בא לנו להגיד לו, אמרתי לך, ופעם אחרת תלמד, ותלמד מזה לחיים. אבל אנחנו מחמיצים פה הזדמנות. אם זה קרה, לאפשר לו, לסמוך עליו שהוא ילמד מהחיים, לאפשר לו את הלמידה הזאת.
זה באמת למידה שהוא יכול להאמין בו, שהוא יכול ללמוד את החיים. ילד קטנטן לפעמים צריך את התיווך הזה, את ההסבר הזה, את ההקשר הזה, אבל ילד קצת יותר גדול כבר מבין בעצמו, אלא אם כן אני אמא או אני אבא, מפריעים לו ללמוד את זה. איך אנחנו מפריעים לו? מתערבים שם פנימה, מסבירים לו, עוד פעם אומרים לו, עוד פעם מכניסים את זה למערכת היחסים הזאת ביני לבינו. אני רוצה לספר כאן קוריוז שהיה לי לפני כמה שנים כבר, זה היה כשגרנו בגימזו, יצאנו מבית הכנסת בשבת, ועמדתי ודיברתי ככה ברחבה ליד בית הכנסת עם אמא שכמה שנים קודם לכן הייתה אצלי בסדנה, עמדנו ודיברנו, והבת שלה בינתיים הלכה, היה שם אבן שפה כזו מסביב לרחבה, הילדה הלכה על אבן השפה הזו. האמא, בעוד שהיא מדברת איתי, הסתובבה ואמרה לילדה, אל תלכי על זה כי את עלולה ליפול, כי זהרי, אל תלכי ככה. והילדה לא שמעה לה, והמשיכה ללכת על אבן השפה. לא עברו כמה דקות, והילדה נפלה, באה אל אמא בוכה, והאמא ככה תקפה אותה, והייתה מאוד אמפתית, מה קרה, ובואי נראה, אולי צריך לשטוף את הרגל, וככה די מהר הילדה נרגעה, והלכה, וכשהילדה הלכה, אני אמרתי לאמא, וואו, כל הכבוד לך, את ממש תלמידה מדהימה. האמא אמרה לי, אלק, אם את לא היית עומדת פה עכשיו, מה הייתי עושה לה? אבל שמחתי שלפחות היא זכרה את האפשרות הזאת, את המסר הזה, את המסר החזק הזה, שהנה, הרי הילדה עוד מהדהד באוזנה, אני שמעתי, היא אמרה לה, תיזהרי, תיפלי, הרי גם הילדה זוכרת שאמא אמרה לה את זה כרגע. ברגע הזה שהיא נופלת, הדבר האחרון שהיא זקוקה לו, זה שמישהו יגיד אמרתי לך. בואו נסתכל רגע עלינו המבוגרים, כשאנחנו עושים משהו ואנחנו מספיק כועסים על עצמנו, אנחנו צריכים עוד מישהו שייתן לנו על הראש, שיגיד לנו, לפעמים בזוגיות זה קורה, וזה הדבר הכי מעצבן שיכול להיות. בוא נגיד שהנוהג, בעל או האישה, חנו במקום אסור וחטפו כנס, או עשו משהו שבגלל זה הפסדנו. אז עכשיו מה שאנחנו רוצים לשמוע זה בגללך, ולמה עשית את זה, ופעם אחרת אל תעשי את זה, ואמרתי לך 1000 פעמים לא לעשות את זה. זה הדבר הכי מרחיק, הכי מעצבן, הכי לא מאפשר למידה. די, עכשיו הבנתי שלא הייתי בסדר. מה שהייתי רוצה זה שתהיה איתי, שתבין אותי במצב הזה, תשחרר לי את הלמידה, תאפשר לי, בואו תיכנסו רגע לחוויה של עצמכם. כמה יותר נעים כשמישהו מאפשר לנו את הלמידה הזאת, נותן לנו תחושה שאנחנו טובים. אבל נכון, יש כאן איזשהו לימוד, לא צריך עוד פעם להגיד את זה, באמת אין צורך, להפך. מה שמרפא אותנו ומאפשר לנו ללמוד זאת הקבלה, זה שאנחנו יודעים שלמרות שעשינו את הטעות הזאת, הוא איתנו, המישהו הזה, מאמין שגם נתקן את זה, הוא בצד שלנו, זה כל כך משמעותי. יש הרבה מאוד דוגמאות לתוצאה טבעית, אפשר להעריך בזה הרבה, אבל אני רוצה לעבור כבר, אני סומכת עליכם כמובן שתיקחו עוד דוגמאות בגילאים גם יותר גדולים, נתנו כאן דוגמה של ילד שמתנדנד על כיסא, ילדים יותר גדולים, זה יותר משמעותי, יש דברים הרבה יותר משמעותיים, ושם הרבה יותר חשוב לו להגיד אמרתי לך, אז כשילד עושה דבר שבאמת גרם לו להפסד, גרם לו לצער, גרם לו לכעס, גרם לו לתחושת כישלון, גרם לו להרגשת תבוסה, הדבר האחרון שהוא צריך זה אמרתי לך, ובוודאי שלא עונש. בואו נלך אפילו על מקרה, לפני שאנחנו עוברים לתוצאות האחרות, בואו נלך אפילו על מקרה ששני אחים רבו, וקרה, כן, אחד דחף את השני, והוא פתח את הראש, נתקע לא יודעת, נתקע בסטנטר, משהו ממש, ממש נזק. שזה תוצאה טבעית שאנחנו חלילה לא רוצים שהיא תקרה, כמובן, השם ישמור, יש תוצאות טבעיות שאנחנו לא ניתן להם לקרוא, בוודאי שלא ניתן לילד לשים יד בחשמל, כשזה לא יקרה, בוודאי שלא נאפשר לילד לרוץ לכביש, חלילה, השם ישמור, אנחנו לא מחכים לתוצאה טבעית, אבל כשזה קורה, הנה קרה, יש לנו פה אחד פצוע ואחד שירביץ לו,
דרך אגב, זה לא אומר שזה שנפצע הוא פחות אשם במריבה מזה שהרביץ, זה פשוט מה שקרה, אבל יכול להיות שהוא התחיל במריבה, אבל זה לא רלוונטי כרגע, אני לא נכנסת עכשיו לנושא של מריבות בין אחים, נושא משמעותי בפני עצמו, ואני רק רוצה באמת לדבר פה על העונש, אז יש הורים באים אליהם, נו מה עכשיו, עכשיו גם לא נגיד לו, עכשיו גם לא נעניש אותו, עכשיו גם, בוודאי שלא, בוודאי ככל שהתוצאה הטבעית יותר ברורה, מה עכשיו צריך, איזה עונש יש לאח, יותר משהו שהוא רואה את אחיו, שהוא גרם לו לפציעה הזאת, זה הרי נורא, כל ילד ירגיש נורא והיום, אלא אם כן, ההורים יגידו לו, תראה מה עשית, ואז מה הוא עונה? ואני מקבלת תגובות כאלה מההורים של ילדים, מה אכפת לי? שימות לא אכפת לי, אני שונא אותו, ואז ההורים עוד יותר נבלים, והם חושבים שהם צריכים להעניש אותו עוד יותר, אבל זה הפוך, זאת התגוננות, זה השכפץ שהילד שם על עצמו, אם הורים יבינו לעומק, הילד מבוהל ממה שקרה, אני לא אומרת שצריך מיד לנחם אותו ולהגיד לו הכל בסדר, זה לא בסדר, אבל תנו לו להרגיש את הלא בסדר הזה, אל תערבו את עצמכם בתוך זה, העונש כאן רק יפחית את המסר, רק יפחית את החינוך, רק לא יאפשר לו למידה. בואו נלך לאפשרות הבאה, שהיא התוצאה ההגיונית. אני יודעת שאני טסה על החומר, אני יודעת שאפשר עוד הרבה להרחיב ולדבר על זה, ובגלל זה יש לנו באמת את המיזם שאנחנו נכנסים יותר לנושאים ולעומקים שלהם ודנים בהם, ולפעמים באמת יש ניואנסים שכל כך משמעותיים, אבל בואו כאן נעשה ככה איזושהי למידה מלמעלה ונראה את הדברים. צלול לתוצאה ההגיונית. מה זה אומר תוצאה הגיונית? התוצאה ההגיונית היא הרבה יותר קרובה לעונש במה שנראה חיצונית, אבל היא שונה ממנו מאוד מחשבתית. מה זה אומר תוצאה הגיונית? קודם כל חשוב לי להגיד שלא לכל דבר יש תוצאה טבעית, ולא לכל דבר יש תוצאה הגיונית, וזה לא כל החינוך, כן עונשים או לא עונשים, יש לנו עוד הרבה מאוד עניינים חוץ מזה. אבל תוצאה הגיונית זה אומר משהו שכבר כן קשור אליי, נראה כאילו הוא דומה לעונש, אבל הוא ממש לא עונש. בואו נראה מה ההבדל. תוצאה הגיונית זה לא אומר שמה שאני אעניש אותך דומה למה שעשית, בכלל לא. יכולים להיות שם הרבה עונשים והרבה נקמה, תחושת נקמה. עשית כך, תקבל כך. לא עשית כך, לא תקבל כך. לא. אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. תוצאה הגיונית זה אומר למשל, ילד נסע על אופניים, ואמרתי לו לא לרכב על אופניים, לא על הכביש או לא בלי קסדה, והילד נסע כן על הכביש וכן בלי קסדה. מה יהיה העונש? לא תקבל יותר את האופניים, נכון? בדרך כלל זה סכנה, ואני לא אתן לך לרכב על אופניים. מה תהיה התוצאה הגיונית? בעצם מאוד דומה, אבל ממקום אחר לגמרי, וזה שזה בא אצל ההורה ממקום אחר לגמרי, משנה את כל המערכת. בעצם כל העבודה שאנחנו עושים עם הורים, איך דברים יבואו במחשבה בעומק, מקשר אחר לגמרי, מחשיבה שונה לגמרי, וזה פשוט מדהים מה זה עושה ומה זה משנה אצל הילד. אז כאן עם האופניים אני אגיד לו דומה לעונש, אבל אני אגיד לו, אני מצטערת, אני רואה שאתה באמת עוד לא יודע לרכב על אופניים, ואני נאלצת לקחת לך אותם. עד מתי? עד מתי שהוא ידע. אבל אם הוא עדיין לא יודע, לא, הוא לא יכול לקבל אופניים. אין כאן כעס, אין כאן נקמנות, אין כאן, אני יכולה גם להיות ממש אמפתית לצער שלו. אני באמת מבינה אותך שאתה מאוד אוהב לרכב על אופניים ורוצה אותם, אבל אנחנו נחכה לגיל קצת יותר מבוגר. עכשיו אנחנו לא נחזור ונגיד את זה, נעצבן אותו עוד פעם. כן, אבל אתה לא תקבל את האופניים. אני אמרתי לך, ב1000 פעמים אמרתי לך, לפחות שלא נגלה שאמרנו 1000 פעמים, כי זה כל כך לא מוצלח להגיד 1000 פעמים. המקום המחשבתי הוא מקום לגמרי אחר בתוצאה הגיונית, לגמרי אחר. יכול להיות שאני אעשה דבר, אבל אין בו לא רצון לנקמה, ולא מקום להאנשה, ולא מקום לכאב, ולא, רק פשוט יש פה משהו מאוד הגיוני. זה יכול להיות משהו בחוקים של הבית, למשל, אמא מחבסת את מה שבסל הכביסה.
עכשיו הילד לא שם את הבגד, עוד פעם, אני לא יודעת, הוא שם את הגרביים מתחת למיטה, או זרק אותם, או את החולצת תלבושת, או מה שיש שם, או את הבגד חולצה לבנה של שבת, או כל דבר אחר, אז הוא יגלה שבאמת אין לו בגד נקי, הוא כל כך רצה את הבגד הזה. אם לא תגיד לו, אמרתי לך, לא אמרתי עוד פעם, זה דבר שמתאים לילדים יותר גדולים, פחות לילדים קטנים, וזה לא שאמא עכשיו עושה בכוונה את שלו, היא לא תיקח, היא תיתן לו לחבס את שלו, היא לא תחבס את מה שלו. לא, אנחנו לא הולכים עם הדברים האלה, אנחנו לא מגיעים למערכת הזאת של טינג, אתה לא עשית, אני לא עשה, אתה עשית ככה, אני... ממש לא, ממש לא. אבל כן יכול להיות שלא יהיה לו את הבגד הזה. האמא יכולה לנסות לעזור לו, או לכתוב לו פתק למה חסר לו, או לנסות לאפשר לו משהו אחר, אבל הוא יבין לאט לאט שפשוט זה חלק מהחוקים בבית, והוא צריך לשים את הכביסה שלו בסל הכביסה. או ילד שלא הגיע בזמן, מאחר קבוע, עוד פעם, ילד שפעם אחת קרה או פעמיים קרה, אנחנו לא קפדניים יותר מדי, ואנחנו מוכנים להיות גמישים, ואנחנו לא כל כך קשים, אבל כשזה חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם, יכול להיות שהוא יפסיד, יכול להיות שהוא עוד פעם איחר, וההורים כבר נסעו, או הוא לא יספיק לעשות את כל ההכנות, הוא יצטרך לבוא חצי עם גופייה, חצי לא לבוש ולהתלבש באוטו, יכול להיות הרבה דברים שהם תוצאה הגיונית, בגלל שזה קרוב לעונש, חשוב מאוד ללמוד את זה לעומק, כי זה ממש לא עונש, זה לא רק דיבור, זה ממש לא זה, אנחנו נלמד את זה לאט לאט, איך לרכך את זה פנימה, ולהבין שלא, אין כאן ענישה. ואני רוצה ככה, לקראת סיכום, הדברים מאוד דומים לרכישה בחנות. נגיד, רציתי לקנות חולצה. הלכתי, יש פה בירושלים שוק, קוראים לו שוק מחנה יהודה. ראיתי בשוק חולצה, שאלתי את המוכר כמה זה עולה, הוא אמר לי 100 שקלים. אמרתי לו, לא, אני רוצה ב-80, ב-70, הוא אמר, גברת, בשבילך 85, עשינו את העסקה. אחרי עמידה על המקח, הגענו לאיזשהו מחיר סביר, וקניתי את החולצה. הלכתי כמה רחובות משם, שם יש חנות שהיא רשת מכובדת, רשת יוקרתית. רציתי חולצה, הגעתי למשביר לצרכן. כשאני באה למשביר לצרכן, אני לא שואלת את הזבנית כמה החולצה עולה. למה? יש שם פתק, כי כתוב, יש מחיר, יש תג מחיר. אם אני רוצה שזה יעלה פחות, אני אסתכל, סוף עונה, יש מבצעים, 2 תמורת 3, 3 תמורת 1, יש כפל מבצעים, אין כפל מבצעים, אני אפילו לא אשאל את הזבנית, ואם אני אשאל אותה, היא תענה לי, גברת פה זה לא שוק, כאן זה משביר לצרכן, אנחנו רוצים להיות רשת מכובדת, רשת יוקרתית, לא שוק שאם תעשה אז, אם לא תעשה תקבל, אם תקבל תקבל, גם פרסים זה אותו דבר, מבטיחים על כל דבר פרס, ואחרי זה הילד שואל, אם אני אעשה את זה, איזה פרס תיתנו לי? ואז עונים לו, בשביל זה לא שווה, זאת אומרת, הוא כבר מתחיל לעשות את זה, מתחיל כבר לחשבן מה כדאי לו, מה לא כדאי לו, אני זוכרת פעם היינו הכנו סעודת שבת אצל איזה משפחה, והאמא ניסתה מאוד, שאחד הבנים שלה ששר מאוד יפה, שהוא ישיר שיר ככה, הוא לא רוצה, אז לקחה אותו לצד והסתודדה, אז האחים האחרים שלו אמרו, אמא, תגידי לו בדולרים, זאת אומרת, הם כבר ידעו שהאמא הזאת יודעת איך בפרסים, שזה די דומה לעונשים, זה הצד השני של העונשים. אז אותו דבר, אם לא תעשה, אז לא תקבל, אז לא תזה, אז מחר לא תלך, אז תרים, אז לא תעשה, אז לא נסדר לך, אז כן נסדר לך, אז כן נקנה לך. זה שוק, זה ממש שוק. אם אתה לא, אני כן, אם אני כן, אני לא. אנחנו רוצים להיות רשת מכובדת. רשת מכובדת, יש לה כללים, יש לה תוצאות, יש בה אווירה נעימה, אין בווכחנות, יכול להיות שיש מוזיקה קלאסית ברקע, או מוזיקה אחרת ברקע. אנחנו לא מתנגחים, אנשים ומתקוטטים על כל דבר. זה דבר ראשון. יש עוד הבדל מאוד משמעותי, בין המוכר לקונה בשוק, לבינינו לבין הילדים.
המוכר והקונה בשוק בעצם יש לנו ניגוד אינטרסים. המוכר רוצה למכור ולהרוויח כמה שיותר כסף, הקונה רוצה לקנות ולשלם כמה שפחות. בסוף מגיעים לאיזשהו עמק השווה, ומבצעים את העסקה. הורה וילד, לא משני צידי המתרס. אין לנו ניגוד אינטרסים שאנחנו צריכים להגיע לעמק השווה. אני תמיד בצד של הילד. הורה הוא תמיד בצד של הילד. יכול להיות שהוא לא יקנה לו, לא יעשה לו, לא ייתן לו את מה שהוא רוצה, אבל לא בגלל שיש ניגוד אינטרסים, ממש לא. אני בצד שלך. יכול להיות שכרגע אני מבינה שזה לא מתאים, שזה לא טוב לך, שזה לא נכון לך, אבל אני בצד שלך. אתה מאוד רוצה ארטיק, אתה מאוכזב, אתה בוכה, אתה כועס, אתה מרביץ, אתה עצבני. אני עצמי שלא נתתי את הארטיק, אני אמפתית, אני מבינה את האכזבה שלך, אבל עדיין אני חושבת שאני לא אקנה. ארטיק או איזה נער מתבגר, איזה נערה, איזה מותג, או איזה טיול, או איזה אקסטרים שרוצים. לא, אני בצד שלך, אבל זה לא. עכשיו, גם על הלא הזה לא צריך לחזור עוד פעם ועוד פעם, כי זה מעצבן, זה יוצר התנגדות. אבל זה נשאר ככה, ממקום נקי, ממקום של לב, ממקום שמכבד אותי כהורה, מכבד את הילד כילד, ומכבד את כל המערכת הזאת שבינינו, מבינים כמה חשוב שהצנרת הזאת, שבין הלב שלי ההורה, לבין הלב של הילד שלי, בין הלב של הילד שלי ללב שלי, אותו צינור שעובר שם, שישאר נקי, כדי שנוכל להזרים שם מים טהורים, כדי שתישאר שם אהבה, כדי שלא יהיה שם מתחים ומריבות והקנטות ותקלות, באמת להשאיר את הצינור הזה פתוח, הוא יכול להתמלא בערכים, במסרים, בהמון טוב, ומהמקום הזה מבינים לאט לאט, שאין צורך באנישה, יש דרכים נפלאות להגיע לשיתוף פעולה, ולתחושה טובה ושמחה, גם אצל הילדים וגם אצל ההורים. אני ממש מאחלת לכם בהצלחה בכל העשייה הזאת, ואני אשמח מאוד לפגוש אתכם כחלק מהקהילה הלומדת. אני רואה שיש כאן כמה הערות ושאלות באמת לעניין ויפות, אבל לא אוכל כרגע להתייחס לכל, כי באמת בקהילה, בתוך השיעורים אנחנו מתייחסים לכל הניואנסים ולכל השאלות האלה. אני מאחלת לכם בהצלחה, שלום ולהתראות. שלום, תודה רבה זיווה. מי שרוצה להתעניין לגבי קהילת